שלום לכולם, אני שמחה מאוד להיות פה איתכם היום, תודה רבה על ההזמנה ועל ההזדמנות, ואני גם אתנצל, אני אדבר בעיקר על שני צלעות של המשולש שדיברתם עליו, על אקלים, ביטחון ונשים. אני במיוחד אתן דגש חזק מאוד לביטחון ונשים. הצלע השלישית אני אגע בה, אבל אני כבר מתאמת את ציפיות שאני אגע בה ממש ממש מעט. אני אשתף במצגת, אז אני אתחיל את השיתוף. אז תאפשרו לי, אולי תגדירו אותי כ-co-host. מורן, את יכולה... מורן, את הגדרת אותי קודם, כנראה שינית את ההגדרה. שרה, את יכולה לשתף? מעולה. לא. זה מראה לי שאת לא מאפשרת לי, אני גם לא מופיעה כקו-הוסט. לא, יש לך הרשאה פשוט לשתף, אבל טוב, אני אשנה לך גם הרשאות. יכולה עכשיו. כן. אוקיי. אנחנו רואות. אז אני ממש, ההתייחסות גם לסוגיית ההתמודדות של נשים ערביות בדואיות בדרום בכלל, ונשים בדואיות בכפרים הלא מוכרים, בשמונה דקות, זה באמת, אני יכולה לקרוא לזה משימה בלתי אפשרית, אבל אני נרתמתי למשימה ואני אשתדל לעשות אותה ככל הניתן. אם יישארו הרבה סימני שאלה יותר מאשר תשובות, זה אומר שההרצאה שלי וההשתתפות שלי הצליחה, ושישאר לכם טעם של עוד, ואני אשמח בהזדמנויות עתידיות להרחיב על הנושא. אני אעשה ממש הצצה מהירה על כמה מאפיינים של החברה הבדואית, אני לא אתייחס לכולם, אבל אני מאוד אוהבת לשים ברקע את המסגרת הכללית. אי אפשר לדבר על נשים בדואיות ועל הכפרים הלא מוכרים, בלי לדבר על החברה הבדואית בכלל, על המאפיינים הייחודיים של החברה, וזה כמו מסגרת לתמונה, מאוד חשוב להסתכל ולשים את זה ברקע לאור כל השיח ותיאור של הדינמיקות, של השינויים, של ההתמודדויות. לאחר מכן אני אצביע על, בחרתי רק, דגמתי כמה קשיים מרכזיים שהם ממש משרתים את החיבור בין הצלעות השונות, ביטחון נשים ועם נגיעה לאקלים, והאתגרים האלה אני אציג אותם, איך הם יכולים, התנאים והקשיים, איך הם מחוברים לתחושות ביטחון שונה, תחושת ביטחון במרחב האישי, במרחב המשפחתי ובמרחב הכלכלי והחברתי. ובסוף אני אצביע על שתי מגמות שהן מעוררות השראה ומחממות את הלב של נשים שעושות למרות הכל, אז אני אסיים גם בנימה אופטימית וחיובית. אתם רואים כבר עם הנשימה שלי אני נכנסת למרוץ. החברה הבדואית היא עברה את הרבע מיליון בדרום, אני מדברת על חברה הבדואית בדרום, עברה את הרבע מיליון, יותר מרבע של האוכלוסייה הדרומית או האוכלוסייה בנגב. אנחנו כבר, אפילו סטטיסטיקות העדכניות מדברות שאנחנו מגיעים ל-17% מכלל החברה הערבית, המיעוט הערבי במדינה, אז באמת אנחנו מדברים על נתח שהוא נכבד. אוכלוסייה מאוד צעירה, כל האתגרים, כלומר אי אפשר לדבר על החברה הבדואית בלי להבין שרוב ההתמודדות ובמיוחד ההתמודדות של נשים שהן צריכות לתחזק ולטפל במשפחות שיש בהן הרבה ילדים ומתבגרים. יש לזה השלכות על מערכת החינוך, יש לזה השלכות על מערכת הרווחה, אבל פה אני רוצה לדבר מפרספקטיבה של אימא, של אישה, שהיא נמצאת במשק בית מסוים,
ומטעם חלוקת התפקידים, גם המוסורתית, אבל גם שעברה שינויים לאור השינויים בתפקידיהם של נשים, עדיין רוב המטלות הטיפוליות והדאגות לרווחת בני המשפחה, הם תפקיד שהוא נחלתן, הוא תפקיד שהוא על באחריותן של נשים. המצב הכלכלי הוא גרוע, רוב היישובים, כמעט רוב היישובים הבדואים בדרום, הם נופלים בדרגה מספר אחת בסולם הכללי, שינו את הסולם, היישובים התחלקו לדרגה אחת, דרגה שתיים, אבל לצערי המצב החמיר ואז כולם בדרגה אחת. עכשיו, שזה הסולם הוא מ-1 עד 10, הרמה וההישגים הבית ספריים הם מהנמוכים, זה רק מראה על הפוטנציאל להשתלבות בהשכלה ובתעסוקה מכבדת ואיכותית. חוסר נגישות, אם אנחנו מדברים על שירותים חיוניים ובסיסיים, נגישות מוגבלת או היעדר נגישות בכלל, שירותי בריאות ושירותי בריאות הנפש בפרט. אז לאור התמונה הזו, אוקיי, אני לא מציגה מצגת ואתם לא, תגידו, זה ייראה לכם יותר ברור שאני, החברה הבדואית, אני אומרת, החברה הבדואית היא כבר לא אשה, זה שילוב של חיה והאישה, בערבית ובעברית, היא כבר לא חברה קולקטיבית במובן העתיק. אנחנו זזים ליותר מבנה של משפחה מורחבת ולא שבטית. זה שינויים שאנחנו חווים בחברה הבדואית, אני לא אתייחס לזה, אני רק אזכיר את זה. השינויים העוצמתיים שעוברת החברה הבדואית, הם בהקשרים מסוימים, במיוחד בהקשר של תפקידי נשים, הוא כמעט עובר מהפך. אני אצביע על זה בהמשך. השלושת החברה הבדואית מתחלקת בשלושה יישובים, כמחצית ביישובים הוותיקים, כי 17% הם ביישובים, זה עוד סוג, זה יישובים שהם הוכרו באופן פורמלי, אבל הם לא מפותחים. היישוב שאני גרה בו אום בתים, הוא דוגמה ליישובים שהם מחוסרי תשתיות, אבל הם מוכרים, פורמלית הם מוכרים ב-15 השנה האחרונות, והיישובים הלא מוכרים ששליש מהאוכלוסייה הם גרים בסוג השלישי, המגמות שאני אצביע עליהן שהן בהקשר של הסוג השלישי של היישובים הבדואים, הוא נמצא ברמות כאלה ואחרות גם ביישובים שהם מוכרים ומפותחים, וגם ביישובים הוותיקים, כי חוסר פיתוח וחוסר טיפוח הוא נחלתם של כל החברה, שנחלתה של כל החברה הבדואית, לכן המגמות שאנחנו רואים, אמנם אנחנו רואים את זה בחומרה גבוהה, ובצורה קיצונית ביישובים הלא מוכרים, אבל אנחנו רואים את זה גם ברמות אחרות בשני סוגים אחרים. הקשיים והאתגרים, קושי ואתגר ראשון שאני רוצה להצביע עליו, הריסת בתים. כלומר, ביישובים הלא מוכרים, הריסת בתים זה מציאות יומיומית, שהיא מאוד מערערת באופן ישיר את תחושת הביטחון. בדרך כלל יש יחידה מובחנת, שהיא פשוט נכנסת לכפרים, בכוחות, בגדוד, כלומר זה הרבה, בהובלה של הרבה כלי תנועה. לרוב, תוחמים איזשהו אזור ומנהלים אנשים שהם עוברים באים ושווים. החוויה הזו של הערעור הביטחון הפנימי היא מאוד מורגשת בעניין של הריסת בתים באקט עצמו, באקט המיידי, אבל יש לה הרבה השלכות, אנחנו רואים את זה במחקרים שהתבצעו על נשים בכפרים הלא מוכרים, תחושת האיום של הרס או התגובות הרגשיות לאחר הריסת בתים היא באמת תחושה שמשאירה הרבה נשים בתחושות של בדידות, תחושות ניכור, תחושות חוסר שייכות שהן מאוד בוגעות בתחושת השייכות ובתחושת הביטחון האישי, והן גם מובילות לסימפטומים דיכאוניים אצל הנשים האלו. אז אני כן רואה בהריסת בתים ביישובים המוכרים, זה גם מציאות, כמעט פעם בשבוע, פעם בשבועיים, יש הרס של בתים, גם אם זה לא הרס של בתים, עקירה של עצים, הפגנת הכוח שבאקט ההריסה, אתם חייבים לראות את הגדודים האלה, זה באמת, זה עוצר את החיים של הכפר, מיד יש תחושה של איום, עומד לקרות משהו, וכל התחימה והביצוע של ההריסה, הוא אקט כוחני אחד שהקהילה נפגעת כולה, אנחנו לרוב רואים את ההשלכות על נשים ועל ילדים,
אני יכולה להגיד שזה משפיע על כולם, אבל נשים בדואיות, המרחב הביתי בשבילן הוא לא רק מרחב אישי, זה גם מרחב חברתי, זה גם משהו שהוא מקנה להן. גבר יכול להגיע למשפחת הוריו ולהרגיש בנוח, להשתמש במטבח, ונשים הן מרגישות מאוד, מאוד קשה להן עם ההתנהלות אחרי הריסת בתים, ולחלוק עם בני משפחה אחרים את המרחב האישי ואת את החלל הביתי. לכן הן מצביעות על תחושות מאוד קשות בזמן, לקראת, בזמן ואחרי. אנחנו כבר עוברים את הזמן, אז רק צריך להתחיל לסיים. אוקיי, אני אבחר היעדר תשתיות ושינויים חברתיים כגורם לאובדן משאבים מסורתיים. בהקשר הזה, אנחנו, מחקר שעשתה ויסאם סידאווי, דוקטור ויסאם סידאווי, היא ראתה שבין דור הסבתות לבין הדור הנכדים, יש שינוי להתייחסות למשאבים טבעיים שבעבר הם שימשו כמקום, כמפלט, כאפשר ללכת לצאת ולהתעברר. בהיעדר פינוי אשפה רציף בהרבה יישובים, הוואדי והגבעה הפכו להיות המטרד, המקום שכולם זורקים את האשפה, וכבר הילדים והנכדים הם משייכים את המקורות הגיאוגרפיים או המקורות הטבעיים לא כמשאב שאפשר לקבל ממנו כוח להתמודד ולהתעברר ולשאוף ממנו הרבה משאבים וכוח, אלא רואים בו איזושהי תחושה, איזשהו מטרד. הם ממש שייכו את זה וחיברו את זה למטרד סביבתי, להרבה חיות, אכברים וחיות לא נעימות, חיברו אותו לחיות משוטטות, וזה באמת החוסר טיפוח וחוסר נוכחות של תשתיות ושל שירותים שוטפים, זה הפך משאבי טבע למטרד ולא למשאב. אני חייבת להצביע על שני דרי תשתיות שהם מאוד מחוברים להזדמנויות התפתחות של נשים. אם זה אנחנו מדברים להגיע להשכלה גבוהה או להגיע לתעסוקה, התחבורה ציבורית היא במסמך מבקר המדינה, תחבורה ציבורית סומנה כאחד החסמים בפני נשים להשתלב בתעסוקה, ואני יכולה להגיד שזה באותה נשימה גם בהשכלה. חוסר בקיום מסגרות לגיל הרך, ושהרבה נשים בגילאי 20 הן כבר עם ילדים קטנים, ושהיעדר מסגרות הוא גם חסם נוסף שצוין, שהוא מונע מן הרבה נשים להשתלב בהשכלה ובתעסוקה. אני חייבת לדבר על שני מסלולים בנשימה במהירות. נשים, הן למרות הכל. אני ממש מתנחלת, אנחנו כבר נכנסים. הן בחרו, אני חייבת לדבר על השני מסלולים. שני מסלולים, אני אגיד אותם בממש בקיצור. באמת עוררת הרבה סקרנות ורצון להמשיך להקשיב, אבל אנחנו, יש לנו עוד דבר. אני רק אזכיר אותם. מסלול ראשון, נשים צעירות שיש להן פוטנציאל אקדמי, פונות יותר להשכלה. היום באוניברסיטת בן גוריון 80% הן נשים, ורק 20% הם גברים. לכן זה מסלול מילוט מעוני שנשים בדואיות צעירות בחרו. מסלול שני, היום אנחנו שומעים על נשים גם בגילאי שהן אף פעם לא עבדו בחיים, הן בסביבות גיל 60 ומעלה, הן גם רוצות להיכנס לכל מיני מסגרות ותעסוקה שהיא לא דורשת הכשרה. ולא דורשת הכשרה מקדימה. השני המסלולים האלו, הם נותנים המון כוח לנשים, עצמאות כלכלית, ונותנים, מגבירים את תחושת המסוגלות שלהם, את הבריאות הנפשית שלהם, וגם משפרים את המצב והמעמד החברתי שלהם, במשפחות שלהם ובכלל החברה הבדואית. תודה. אז תודה רבה לך דנה, כבוד ראש העיר, כמובן לארגונים השותפים, נעמת, ויצו, איתך מקי, כל עובדי העירייה, אנשים היקרות מהעירייה, כולל ליאל אבן זוהר שלא נמצאת כרגע, אבל אנחנו מדברים על ייצוג, אז מאוד חשוב שהיא תהיה בוועדה, ושהקול שלנו יישמע.
אז האמת היא שאנחנו נמצאים בתקופה שהנושא הזה הוא רלוונטי יותר מתמיד, כל נושא המאבק באלימות נגד נשים, אבל גם ההחלטה 1325 שהייתה החלטה ייחודית של האום ושמועצת הביטחון בכל מה שקשור לייצוג של נשים, וכמובן הגנה על נשים, גם אם אני זוכרת נכון, זו הייתה נשיאת ניביה או ראש ממשלת ניביה שיזמה את ההצעה הזאת, מה שמלמד עוד יותר על איך נשים שמגיעות מחלקים שונים בעולם או מאוכלוסיות מסוימות יכולות לתרום בקולן ובייצוגיות שלהן כדי לזרוק אור, לשפוך אור, לשים זרקור על תופעות שהן רלוונטיות לכולם, אבל ההתייחסות או אולי הגישה צריכה כן להיות יותר מעמיקה. ברמה האישית, קצת דיברת על הייצוגיות, אני חושבת שבאמת נפלה בחלקי הזכות, ילדה שעלתה לארץ, היום גם שרת העלייה והקליטה, עליתי לארץ בגיל 3. כבר מההתחלה הרגשתי מאוד ישראלית, אבל נעתי בין עולמות מאוד מגוונים. וזה גם מזכיר לי שהיום דווקא אנחנו מציינים את יום ההזכרה לפטירתו של בן גוריון, היה מנהיג מאוד מאוד אמיץ, אבל גם ייצג, כפי שאנחנו זוכרים, גישה של, גישת הכור היתוך עם בניית המדינה הזאת, שהיום היא לא כל כך רלוונטית, כי המקום של הרב גוניות והתרבותיות, הרב תרבותיות כן תופסת נפח מאוד משמעותי בכל מה שקשור לייצוג, אבל לא רק לייצוג, גם בכל מה שקשור במאבק באלימות נגד נשים. אני יכולה לומר שכשאני נכנסתי כחברת כנסת צעירה, היו הרבה דברים שראיתי במאבק באלימות נגד נשים, בהתחלה חייבת להתוודות, בשנים הראשונות שלי לא כל כך עסקתי, ברחתי מזה. ואני זוכרת שדווקא חבר, יום אחד ישב איתי, חבר בן הקהילה, ואימת אותי עם המציאות, ואמר לי, תשמעי פנינה, את בת 31, את חברת כנסת, אני מצפה ממך להרים את האלימות, את נושא האלימות ביתר סט, ואת לא עשית את זה בשנתיים הראשונות שלך, ואני לא מצליח להבין. ואמר לי, את בורחת מזה, כמו שהרבה מאוד בני הקהילה בורחים מזה. את יודעת מה? אתם יודעים מה? אני אמרתי לו, אתה כל כך צודק, אחותו נרצחה. זה בא לו מנימי נשמתו, היא נרצחה בדרך לארץ, על ידי בן זוגה, על ידי בעלה. ואמרתי לו, אולי בדרך התבלבלתי, בגלל שכל כך לא רציתי שיתייגו, וישימו עלינו תווית, אז אני נורא פחדתי להשמיע הכל, ואת התיקון עשיתי כשחזרתי בפעם השנייה ב-2018, והייתי הראשונה להקים יחד עם חברתי לאה פדידה, חברת הכנסת לשעבר, את השדולה למאבק באלימות נגד נשים. כי הבנתי שעצם העובדה שאני צריכה מצד אחד להיאבק בסטריאוטיפים ובכל מיני דעות קדומות, ואולי אפילו מסגור לא נכון של המציאות, זה לא אומר שאני צריכה להתעלם מבעיה שהיא קיימת, כי בסוף, במציאות שאנחנו נמצאים בה, צריך להסתכל באומץ על הנתונים, שליש מהנרצחות, זה נע לכאן או לכאן, אבל שליש מהנרצחות זה עולות חדשות, והדגש שצריך לתת לדבר הזה הוא דגש אמיתי וצורך קיומי להציל נפשות. אז נכון, ב-2014, הוקם צוות בין משרדי, ואנחנו, המשרד עצמו שותף בתוכנית גשרים, שזה תוכנית שאני עצמי, שאנחנו כאן במשרד, עוד לפני שנכנסתי, אנחנו מממנים 40 תקנים של עובדות סוציאליות ברחבי הארץ, זה לא מספיק, אני מתכוונת להשקיע יותר, אני שיריינתי תקציב מסוים לראות איך אנחנו ממקדים את הסיוע לעולות חדשות, לא בהכרח באכסניה שאנחנו רגילות, לא בהכרח שאותן עולות, יש להם את האומץ או את היכולת ואפילו מבחינה תרבותית להגיע עד העובדת סוציאלית ולרווחה, כי יש בקרב עולות מעבר למשבר המשפחתי ומעמד הגבר שיורד, יש גם מבחינת האמון שיש במערכות, הוא אמון שנמצא במקום מאוד מאוד נמוך, ולפעמים אישה שהיא עולה חדשה או אישה אפילו מהקהילה שלי, האומץ שהיא צריכה, שהיא נדרשת, לאזור ולגלות כדי להגיע לעובד סוציאלי או ללכת למשטרה, זה אומר שקלו כל הקיצים וכל הנורות צריכות לדלוק, כי מלכתחילה יש משבר אמון במערכות השונות, וצריך לתרגם את זה אחרת. ונשאלת השאלה, האם עובדי המקצוע, האם האוסים, השוטרים והרשות המבצעת, האם באמת יש להם את ההכשרה? האם הם מבינים את הפערים התרבותיים? אני חושבת שעדיין לא.
שעדיין אנחנו צריכים לתת דגש ואפילו לגייס את הכוחות מתוך הקהילה, כוחות מנהיגותיים, אם למשל בקרב יוצאי אתיופיה, היום יש יותר שימוש בקייסים, נעזרים בקייסים של זה המנהיגים הרוחניים, כדי לדעת למצוא את הדרך לגשר. יש נשים שאני חייבת לספר לכם דוגמה מתוך החיים שלנו, אצלנו ברגע שיש קונפליקט, שזה מדובר בדור המבוגר, אין דבר כזה שלא מגיעים הזקנים כדי להשכין שלום, יכולים לקפות אליה אחרי הדיון שמתנהל בתוך הסלון ביתה, אחרי שהיא יכול להיות שחטפה מכות. הדיון הזה נעשה על ידי גברים. זה לא נשים שבאות ועושות את הגישור. אז ברגע שהוא נעשה על ידי גברים, והיא נמצאת בעמדת נחיתות, והיא חייבת לקבל את ההכרעה, זה סוג של בוררות, אז היא כבר מראש, היא נמצאת במצב של הפסד. ולדעת, להכיר את התהליכים האלה של כל אישה שמגיעה איתה עם רקע תרבותי, זה אומר שצריך לדעת להשתמש בידע הנצבר מאותה קהילה, ולא להשתמש רק בכלים המערביים המסורתיים. צריך לדעת איך להכניס דווקא לתהליכים את אותם בוררויות, את אותו קישור, את אותו, אותם זקנים, לתהליך שגם הם אפילו, גם אם הם לא מבינים, הם יהיו בתהליך שהם עוברים צד, שמבינים את הצד של האישה. ואני חושבת שהעובדה ששליש מהנשים הם בנות הקהילה, לצד זה, כמו שהתחלתי, זה לא אומר שאני מוכנה להסכים למשל עם גישה שאני עולה לרעיון, ואומרים לי, תשמעי, אבל בסוף לא מדובר בישראליות, כאילו אנחנו לא היינו ישראליות, ומתחילים לדבר על זה שמדובר על איזה חצר אחורית, ערביות ועולות, איזה סוג של לנסות למרק את המצפון הישראלי, ושם זה לא נכון, כי אם כבר עושים פילוח, הפילוח צריך להיות רק כדי להתמודד עם הבעיה, כדי לייצר כלים אפקטיביים, ולא חלילה כדי לנקות את המצפונם של כל מיני ישראלים שחושבים שהישראלים מלח הארץ או בן טובים, זה לא בהגדרה של עולים ולא בהגדרה של ערבים, וזה בכלל איזה תופעה שגם אם היא לא זניחה בחברה הישראלית, פשוט לא רוצים להראות על מי מדובר, כי כולנו מבינים מהשנים האחרונות שבסוף אישה זה אישה, ועל הרצח אין מעמד, לא כלכלי ולא חברתי ולא עדתי, כל אישה יכולה למצוא את עצמה בסיטואציה שהיא תחת אלימות ובצל האלימות, ושהיא זקוקה לעזרה שלנו, ואני באמת מאמינה שאנחנו יכולים להוריד את המספרים. אנחנו רק לאחרונה שמענו את הקלטות של האישה שנרצחה מהרבה, והשיחה שהייתה לה עם השוטר, היא הייתה שיחה קשה, שהוא אומר לה, אל תלמדי אותי את העבודה שלי. ושהיא מנסה בסך הכל לקבל ממנו איזה איתות שהיא תהיה מוגנת. היא אומרת לו, אני אחזור אליך עם התשובה, הוא מנסה לכפות עליה שהיא צריכה להביא את הילדים, והיא אומרת לו, אני אחזור עם תשובה, אבל היא כבר לא חזרה עם התשובה, וזה לוקח אותי לנושא הבא. אני שני חוקים שאני עזמתי, ואני אומרת בכנות ושמה את זה לשולחן, לצערי, אנחנו מצד אחד בממשלת אחדות כדי באמת להתמודד עם הקורונה ועוד דברים, ולא ניכנס לפוליטיקה, אבל שתי הצעות חוק משמעותיות שאני עזמתי בכנסת הקודמת, אחת מהן דיברה על כך שלא יכול להיות שנשים צריכות לעמוד במשפט שלמה בין עצמן לבין הבחירה בילדים הקטינים שלהם, שעברו את גיל ה-13 ואומרים להם, את רוצה ללכת למקלט? את לא יכולה לבוא עם ילד מתבגר. סליחה מדינת ישראל, את לא יכולה לתת למקלט לנשים, תתני לה מצידי דיור ציבורי. ממשלת ישראל צריכה לתת דיור ציבורי. לצערי הדברים האלה תקועים בוועדת השרים. ואני חושבת שלא יכול להיות מצב שאישה תצטרך להכריע בין הצלת הנפש שלה לבין זה שהיא משאירה עם גבר אלים את ילדיה. החוק השני שעליו אני גם נלחמת כרגע וגם דיברתי עליו בממשלה, וגם כמובן מגייסת את כל המפלגה, וכרגע הוגש על ידי שתי חברות כנסת אחרות מהמפלגה שלי, כי אני כשרה יכולה להגיש רק חוקים בתחום האחריות שלי, שזה גם מלכות בפני עצמו, כי אנחנו חושבים שהשתדרגנו במעמד מצד אחד, כן, אבל זה עלייה וקוץ בה, כי אני לא יכולה להגיש איזה חוק שאני רוצה. והחוק השני שהוא משמעותי, ורז אתה דיברת קודם, על האפוטרופסות שקיימת לאותו רוצח, ואז האימהות שחוו אלימות קשה, נאלצות עוד לחלוק את ההסדרי ראייה עם רוצחים. אז החוק השני שלי דיבר דווקא על זה שרוצח רצח אישה, את אשתו,
נשארו ילדים יתומים, הוא לקח להם את כל עולמן, ובסוף אותו רוצח זוכה על פי חוק יחסי ממון, ב-50% מהדירה. זה אבסורדי. אותם ילדים שנכנסים למצוקות כלכליות וצריכים ברגע הקשה ביותר בחייהם, את התמיכה, בין אם הם קטינים והם אצל הסבא והסבתא או אצל דודים, אז בוודאי אותם קרובי משפחה יכלו למכור את הדירה, להשכיר את הדירה, וכמובן עם הכסף הזה לסייע לילדים, אבל הם לא יכולים, כי אותו רוצח יכול לעשות מסע ומתן עם הפרקליטות, כדי שיורידו לו את סעיף העבירה מרצח להריגה, או שהוא אומר להם, אני לא מתכוון לחתום על שום מסמך במחירת הדירה. והאבסורד הזה, זה ממש הרצחת וגם ירשת. כמובן שהדברים האלה, אני מאמינה, מחד, בחובה שלנו כנשים להיות בכל עמדות המפתח, גם בממשלה, אנחנו עדיין אבל במיעוט. אנחנו עדיין במיעוט וגם צריך להודות עם יד על הלב, שלא כל הנשים מספיק מגויסות למאבק של נשים. וזה אומר שאולי צריך להקדים, אפרופו, דיברת ראש העיר, על חינוך, אני חושבת שהחינוך הוא חוצה מגדר, זה צריך להתחיל מגיל קטן מצד אחד, להציב את הנשים, להשמיע את כל הנשים, אבל גם גברים צריכים להיאבק על נשים, כי אנחנו לא יכולים לבנות על אחוז, רק על אחוזן של הנשים כרגע. זה דבר שאני משתכלת עליו, ואין לי ספק שזה בעיה שצריך, כארגוני נשים, זה לא ייפטר רק בתוך הכנסת, או בתוך הממשלה, וחברתי שולי מואלם, אוי, שכחתי להזכיר אותך, יקירתי, לוחמת אמיצה במאבק לקידום נשים, גם בתחום הייצוגיות, אבל גם במאבק נגד האלימות. ואני מאוד מקווה, אני חוזרת שנייה לרגע של הייצוגיות, אני באמת, אני אומרת שניתן לי הזכות, מצד אחד, לנוע בין העולמות, אני באה מבית, של אימא ואחיות ומה שנקרא שבט נקרא לזה, של נשים מדהימות שעברו לא מעט בחיים, עשו את התעדה לארץ, קברו ילדים, ובאתיופיה היו עובדות אדמה ועובדות קשה ובלי חשמל ומים זורמים, ועברו כאן בארץ בלהיות עובדות קבלן, מנקות בכל דבר שרק אפשר כדי לשרוד את החיים. והרבה פעמים שמדברים איתי על דירקטוריות וייצוג, אני אומרת, אסור לנו לשכוח שיש הרבה מאוד נשים שעדיין נמצאות בתנאים של המאה הקודמת מבחינת הזכויות שלהם, ושכולן צריך להישמע. ואני תמיד מגיעה לכנסים של נשים ואני אומרת, זה בסדר שיש הרבה מאוד נשים כאן, אבל אסור שזה יהיו נשים שרק בגלל מנת חלקן או בגלל הפריבילגיה שלהן לעסוק בזה אין עוסקות. אנחנו צריכות לדאוג שהם יהיו חלק מהשיח, חלק מקבלת ההחלטות, חלק מההפריה של הפתרונות, של ליצור עולם שהוא יותר מאוזן, יותר מגוון, שנותן מקום לכל חלקי החברה הישראלית, בטח שאנחנו הרי חברה מאוד מגוונת, שזה האושר שלנו. אני חושבת שזה לחלוטין נקודת אור בתוך החברה הישראלית, אבל צריך לדעת להשתמש בזה וכמובן להעצים את זה. אז אני מודה לכן ולכם על ההזדמנות לדבר בפניכם. אמנם זה קצר, אבל אני חושבת שאני מקווה שהצלחתי להעביר כמה מן הנקודות.